אחרי שלמדנו מה זה סדרות חשבוניות ומה זה סדרות הנדסיות, בואו נלמד כמה נושאים מתקדמים. נלמד כאן איך לחשב סכום איברים אחרונים בסדרה, למדנו בנושאים הרגילים, איך לחשב סכום איברים ראשונים, עכשיו גם נלמד איך לחשב איברים אחרונים. נלמד כל מיני התייחסויות למספר האיברים בסדרה, התייחסויות לאיברים במקומות הזוגיים והאי-זוגיים, וגם איך מוכיחים שסדרה היא חשבונית וסדרה היא הנדסית. אז בואו נתחיל עם איך לחשב סכום איברים אחרונים. בואו נגיד, ואנחנו נלמד כאן שלוש שיטות שונות, סתם בשביל להרחיב את הדעת, בשביל לפתוח קצת את הראש. אז נגיד שיש לי איזושהי סדרה A1, אפילו לא משנה לי כרגע אם היא הנדסית או חשבונית, A4, A5, A6, A7, A8, ואני רוצה לחשב את הסכום של השלושה האחרונים. אני כמובן יכול לעשות A6 ועוד A7 ועוד A8 בצורה ידנית, אבל תחשבו שבאופן כללי יכולים לתת לכם לחשב את הסכום של ה-200 איברים אחרונים בסדרה, ואז זה לא ריאלי כל כך להתחיל לסכום אותם אחד אחרי השני. אנחנו רוצים ללמוד איזושהי שיטה. אז השיטה הראשונה אומרת שאפשר לחשב את הסכום של כל איברי הסדרה בצורה כזאת, SN, נכון? זה סכום של כל השמונה איברים במקרה הזה, ומזה להוריד את הסכום של האיברים הראשונים, פחות S5. זה שווה ל-S שלושה איברים אחרונים. זאת אומרת, לעשות את הסכום של כל האיברים, זה תמיד ב-S8 ו-S5, זה פשוט הנוסחה הרגילה. כי זה שמונה איברים ראשונים, וכאן זה חמישה איברים ראשונים. אז אם מהשמונה הראשונים אני מוריד את החמישה הראשונים, אני מקבל בעצם את השלושה איברים האחרונים. זאת אומרת שנגיד אם בסדרה יש N איברים, ואנו רוצים לחשב את סכום M האחרונים, אשר N כמובן גדול מהם, נכון, מספר האיברים בסדרה גדול מה-M אחרונים, אז למה שווה S של ה-M אחרונים? זה שווה ל-S של כל האיברים, SN, פחות S של N פחות M. זו דרך אחת לחשב את סכום האיברים האחרונים. בואו נראה דרך אחרת. שוב, אני אכתוב את ה-A1 הזה עד A8, סתם איזה שיהיה נוח גם לראות את זה מול העיניים, וכמובן ש-8 זה סתם דוגמה, זה ממש לא משנה. ואני רוצה עוד פעם לחשב את הסכום של שלושת אלה, אז אני יכול פשוט להתייחס לשלושת אלה כאילו שזה סדרה חשבונית בפני עצמה. אוקיי? כש-A1 זה A6 והעבר האחרון זה A8, אז אני יכול לחשב S של השלושה האחרונים פשוט כאילו זה סדרה בפני עצמה. אני מסתכל רק על הסדרה A6, A7, A8. אז זה פעמיים האיבר הראשון, אבל האיבר הראשון זה A6, ועוד מספר האיברים שאני סוכם פחות 1 כפול ה-D של הסדרה המקורית, כפול 3, כי יש כאן סכום של 3 איברים, חלקי 2. כלומר, נתייחס אל האחרונים כאל סדרה בפני עצמה. שימו לב שיש פה קאץ' אחד, מי הוא האיבר הראשון מבין האחרונים. אז הרבה פעמים אם אומרים לכם שיש שמונה איברים בסדרה ואתם רוצים לחשב את הסכום של השלושה האחרונים, אז אתם עושים 8 פחות 3 זה 5, וחושבים שהאיבר הראשון של האחרונים זה דווקא A5. אז לא, אז 8 פחות 3 ועוד 1 זה יהיה. כלומר, אם יש בסדרה N איברים ואנו רוצים לחשב את M האחרונים, שוב N גדול מהם, אז האיבר הראשון מבין M האחרונים הוא A של N פחות M ועוד 1. כמו למשל כאן, מי היה האיבר הראשון מבין השלושה האחרונים? לא 8 פחות 3, לא 5, אלא 8 פחות 3 ועוד 1, A6. אז צריך לשים לב לזה. והשיטה האחרונה, נגיד שעוד פעם אני מצייר לי את השמונה האיברים האלה, לחשב את האחרונים,
נגיד אני רוצה את הסכום של שלושת אלה, ונגיד גם שההפרש, נגיד שזה סדרה, נעשה את שתי הדוגמאות, אם היא חשבונית, נגיד שההפרש שלה הוא D, ואם היא הנדסית, נגיד שהמנה שלה היא Q. אז אם אני רוצה לחשב את השלושה האחרונים, מה שאני יכול לעשות זה בעצם להפוך את הסדרה. נהפוך את הסדרה. כלומר, נרשום אותה מהסוף להתחלה. A8, A7, עד ל-A1. ואז אני בעצם רוצה לחשב רק את הסכום של השלושה הראשונים, שאת זה אני יכול לעשות לפי הנוסחה. אבל אני צריך לשים לב מה קורה ל-D ול-Q. Okay, מה קורה ל-D כשאני בעצם הופך את הסדרה? אז ה-D הופך להיות מינוס D. ואם הסדרה הייתה הנדסית, אז ה-Q הופך להיות 1 חלקי Q. בואו תראו את זה, בואו נראה את זה בדוגמה בשביל להבין את זה יותר טוב. אם נגיד הסדרה הייתה חשבונית, נעלה כל פעם ב-2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, ואז אני הופך אותה, 12, 10, 8, 6, 4, 2, אז אתם רואים כאן ה-D היה 2, ואם הפכנו אותה, ה-D הפך להיות מינוס 2, מינוס D. ואם ניקח סדרה הנדסית, נגיד שמתחילה ב-3, ואני קופץ כל פעם פי 2, אז זה 6, 12, 24, 48, 96, ועכשיו אני הופך אותה, כלומר ל-96, 48, 24, 12, 6, 3. אז אתם רואים שעכשיו כל פעם כופלים בחצי. זה היה 2 והפך לחצי, כלומר מ-Q ל-1 חלקי Q. ואז אני פשוט מציב בנוסחה הרגילה של 3 או N איברים ראשונים ומחשב. כמובן שהאיבר הראשון החדש הוא מי שהיה האחרון קודם, וכן הלאה. הנה דוגמה, אני מציע לכם קודם כל לנסות לבד ואז לחזור לראות איך אני עושה. נתונה סדרה חשבונית שאיברה השלישי הוא 125 והפרשה הוא מינוס 12 ובסדרה יש 222 איברים, חשב את סכום 50 האיברים האחרונים. אז אני כמובן אעשה את זה רק בשיטה אחת, אין טעם לעשות את זה ביותר מדי שיטות. אני אתייחס ל-50 האיברים האחרונים כאל סדרה בפני עצמה. ומי אמרנו הראשון מבין ה-50 האחרונים? אז נרשום נתייחס אל 50 האיברים, זו השיטה השנייה שהצגתי, אל 50 האיברים האחרונים כאל סדרה בפני עצמה, שבה מי האיבר הראשון? האיבר הראשון זה A 222 פחות 50 ועוד 1. זה בעצם האיבר הראשון בה. זה יוצא, כמה זה? 222 פחות 50 ועוד 1, נסיים המחשבון בשביל לא להתבלבל, זה 173, ככה, והעבר הבא הוא כמובן A174 עד ל-A222, זו בעצם הסדרה, אז הסכום זה סכום של 50 איברים, האיבר הראשון הוא A173, לכן זה יהיה 2A173 ועוד N-1, וה-D גם ידוע לי הוא מינוס 12, צורה כזאת, והכל כמובן לחלק ל-2. אז מה שחסר לי זה כמובן את A173 ואת זה אני אשתמש בזה שהאיבר השלישי הוא 125. אוקיי, אז בואו נראה איך זה עוזר לי. אם A3 שווה ל-125, A3 זה כידוע A1 ועוד 2D ו-125, ו-A1, D הוא מינוס 12, אז אני אציף פה מינוס 12, זה יצא מינוס 24, אז A1 יוצא 129. סבבה, אז אני עכשיו אפריד את זה גם, זה פעמיים, מה זה A173? A1 ועוד 172D. ועוד 50 פחות 1 זה כמובן 49, כאן גם לא רשמתי את ה... קלפלתי כאן קצת, רגע אני אתקן את זה,
שני A 173 ועוד 50 פחות 1 כפול D, והכל כמובן גם כפול מספר האיברים, 50 זו הנוסחה. אוקיי? אם אתם לא שמתם לב שהתבלבלתי, או שאתם לא זוכרים, לכו תסתכלו איך הנוסחה נראית, היא נראית ככה. אז במקום A 173 רשמתי את זה, ועוד 49 כפול מינוס 12, בואו נראה כמה זה, זה מינוס 588, אז אני כבר אשים פה מינוס 588. נצמצם את ה-52 כבר כאן, זה 25, אז כפול 25. ועכשיו אני כמובן יכול להציב את כל מה שאני יודע, אז זה 2, A1 יצא 129, ועוד 172 כפול ה-D שהוא מינוס 12, סגור, פחות 588 וכפול 25. עכשיו זה רק חישובים, אז אני אעשה את הצ'יק צ'אק, 129 פחות 172 כפול 12 כפול 2 פחות 588 כפול 25, יוצא לי מינוס 111,450. זה בעצם הסכום של 50 האיברים האחרונים. זה יוצא כמובן מאוד קטן, כי ההפרש הוא מינוס 12, אז האיברים הם, האיבר השלישי הוא 125, אבל מהר מאוד מגיעים כבר לאיברים שליליים, והם הולכים וקטנים, אז הסכום שלהם גם יוצא מאוד קטן. בואו נראה כמה התייחסויות למספר איברים בסדרה. אני אלמד אתכם שכאשר נתון שמספר האיברים בסדרה הוא זוגי, אז נסמן אותו, את מספר האיברים בסדרה, בשניהם. כי שניהם זה סימון טוב למספר זוגי. כי לא משנה מה תציבו במקום n, אם תכפילו את זה בשתיים, זה יצא זוגי. ואם נתון שמספר האיברים הוא אי-זוגי, אז אנחנו נסמן את זה בשני n ועוד 1. כי שני n ועוד 1, זה לא משנה מה n, כמובן, בהנחה ש-n הוא שלם, יצא מספר אי-זוגי. בואו גם נראה את האיברים במקומות הזוגיים והאי-זוגיים. נתחיל בסדרה חשבונית. אם למשל יש לי סדרה חשבונית שיש שה-d שלה, הוא שההפרש שלה הוא D, נגיד שום A1, A2, A3 עד ל-AN, ועכשיו אני אומר שההפרש כאן הוא D. בואו ניקח אפילו מספר זוגי של איברים, זה יהיה קצת יותר נוח, אתם זוכרים, אז אמרנו שמספר זוגי נסמן כ-A2N. ועכשיו אם אני לוקח רק את האיברים במקומות הזוגיים, איברים במקומות הזוגיים, אז A1, A2, A4, A6, וגם האחרון הוא זוגי, כי שניהם זה מספר זוגי. מה קורה ל-D עכשיו? עכשיו ה-D הוא שני D. נכון? כל פעם קופצים מ-A2 ל-A4, נכון? מ-A2 הרי ל-A3 זה D, ומ-A3 ל-A4 זה גם D, אז מ-A2 ישירות ל-A4 יהיה שני D. ואיברים במקומות האי-זוגיים, זה כמובן האיברים A1, A3, A5, עד האיבר A2N פחות 1. נכון, אחד לפני האחרון. וגם פה כמובן שה-D הוא 2D בעצם, כי אני מדלג כל פעם על האיבר. זה גם יוצא סדרה חשבונית, אם לוקחים רק את האיברים במקומות הזוגיים, או רק את האיברים במקומות האי-זוגיים, הדי מוכפל ב-2. שימו לב שהרבה אנשים מתבלבלים בין מקום זוגי או אי-זוגי, לאיבר זוגי או אי-זוגי. A2 גם יכול להיות מספר אי-זוגי, וזה לא מעניין, מעניינתי המיקום שלו כרגע. Okay, המיקום 2 הוא זוגי. למה שווה המספר A2? זה לא רלוונטי כרגע. הנה דוגמה לשאלה שקשורה לזה. בסדרה חשבונית שבה מספר אי-זוגי של איברים, אז אמרנו אם זה מספר אי-זוגי, נסמן את מספר האיברים בשניהן ועוד אחד. סכום כל איברי הסדרה גדול פי 77 חלקי 39 מסכום האיברים הנמצאים במקומות האי-זוגיים. כמה איברים יש בסדרה? אז אנחנו רוצים להרכיב פה משוואות.
אני יודע שסכום כל איברי הסדרה, סכום כל איברי הסדרה זה פעמיים האיבר הראשון, ועוד מספר האיברים בסדרה פחות 1 כפול D, כל זה כפול מספר האיברים בסדרה, חלקי 2, זה גדול פי זה, אז אני ארשום פה, נכפיל את הצד השני במספר הזה, מסכום האיברים הנמצאים במקומות האי-זוגיים. בואו נתחיל. אם זה סכום האיברים הנמצאים במקומות האי-זוגיים, אז האיבר הראשון מביניהם הוא A1, כי A1 זה במקום אי-זוגי. עכשיו נשאל את השאלה, כמה איברים יש במקומות אי-זוגיים? Okay, נכון, אם היה לי מספר זוגי של איברים, נגיד 8 או 10 או 12, אז חצי הם במקומות זוגיים, חצי במקומות אי-זוגיים. נכון, אם זה 8 איברים, אז 4 במקומות זוגיים ו-4 במקומות אי-זוגיים. או באופן כללי, אם יש לי 2N איברים, שזה מספר זוגי, N במקומות זוגיים ו-N במקומות אי-זוגיים. אבל מה קורה אם יש לי, נגיד, מספר אי-זוגי של איברים? נגיד ב-9, אז 5 איברים במקומות אי-זוגיים, נכון? זה 1, 3, 5, 7 ו-9, ואילו רק 4 במקומות זוגיים. 2, 4, 6 ו-8. אבל איך זה באופן כללי כשיש 2N ועוד 1 איברים? אז זה הולך ככה, זה הולך N ועוד 1 באי-זוגיים ו-N בזוגיים. זה משהו שכדאי להכיר, כי עכשיו אני הרי צריך לשאול את מספר האיברים פחות 1, אז אמרנו שאם לוקחים את האיברים במקומות האי-זוגיים יש N ועוד 1 איברים, זה בעצם N ועוד 1 פחות 1. הפעם זה כפול 2D, נכון? בגלל ש אמרנו שאם לוקחים רק את האיברים במקומות האי-זוגיים, אז ה-D הופך להיות כפול, 2D. שים את כל זה בסוגריים, ושוב, כפול מספר כל האיברים שאני סוכם, שאמרנו שזה N ועוד 1, ולחלק ל-2, בצורה כזאת. זו המשוואה שלי, משוואה עם הרבה נעלמים, אנחנו מקווים שדברים יצטמצמו, בואו נראה. בואו נראה. שימו לב שאני יכול נגיד לצמצם את השתיים עם השתיים כבר בהתחלה, אם אתם לא רואים את זה אז אל תצמצמו ואחר כך זה יצטמצם. אז בואו נסדר כאן, זה 2A1 ועוד 2N ועוד 1 פחות 1 זה בעצם 2N כפול ה-D 2ND כפול ה-2N ועוד 1 מהסוגריים האלה שווה ל-77 חלקי 39. מה יוצא כאן? ופה זה מצטמצם, אז גם יוצא לי 2A1 ועוד 2ND, ככה, ויש גם כפול N ועוד 1, בצורה כזאת. אז אני רואה עכשיו שבעצם כל ה-2A1 ועוד 2ND מצטמצם, ואז אני בעצם נשאר עם משוואה בנעלם 1. 2N ועוד 1 שווה 77 חלקי 39, N ועוד 1. זה כבר משוואה די קלה, בואו נפתור אותה, נכפיל ב-39. אז 78N ועוד 39, שווה 77N ועוד 77. אז נעביר את ה-N'ים לכאן, מה יוצא לי שלילי? קיבלתי, כפול 39. 77N ועוד 77, לא, סליחה, אני מעביר לכאן כמובן, אז פה נשאר N, ו-77 פחות 39, כמה זה? 77 פחות 40 זה 37, 38 זה N, אבל שימו לב שלא שאלו מה זה N, שאלו כמה איברים יש בסדרה, ומספר האיברים בסדרה זה 2N ועוד 1, אז 2 כפול 38 ועוד 1, זה 77 איברים. וזו התשובה. בואו נראה גם איברים במקומות הזוגיים והאי-זוגיים בסדרה הנדסית. אז נגיד עוד פעם שיש לי איזושהי סדרה הנדסית כלשהי. ככה. עד לאיזשהו AN והמנה של ה-IQ. אז אם אני לוקח רק את האיברים במקומות הזוגיים, נגיד A2, A4, A6, בואו עוד פעם נשים פה שניהן כדי שנדע מי האחרון, אז שניהן בעצמו הוא זוגי,
אז ככה, מה יוצא המנה של הסדרה כאן? שימו לב, אם אני קופץ ישר מ-A2 ל-A4, הרי מ-A2 ל-A3 זה Q, וגם מ-A3 ל-A4 זה Q, אז ישירות מ-A2 ל-A4 זה Q בריבוע. ולכן מה שקורה למנה של הסדרה במקומות הזוגיים זה שהיא עולה בריבוע. ה-Q הופך להיות בריבוע, וכנ"ל באיברים במקומות אי-זוגיים. איברים במקומות אי-זוגיים, אז זה A1, A3, A5, עד ל-A2 פחות 1, גם ה-Q הופך להיות Q בריבוע. איך אני מוכיח שסדרה היא חשבונית? שימו לב, לא באמצעות דוגמה. מה זאת אומרת לא באמצעות דוגמה? אנחנו לא נראה שנגיד אם עושים A3 פחות A2 זה שווה ל-A2 פחות A1. כאילו ככה אנחנו מנסים להראות אולי שהדיוק קבוע. זה רק מראה שבין A3 ל-A2 יש אותו הפרש כמו בין A2 ל-A1. אנחנו נראה באופן כללי. אלא באופן כללי. מה זה אומר? זה אומר אנחנו נראה ש-A במקום ה-N פחות A שזה שלפניו, יוצא איזשהו מספר קבוע שלא תלוי ב-N. אני יודע שזה לא הכי ברור כשמציגים את זה ככה, אבל תכף תראו את זה עם דוגמה. הנה נתונה הסדרה החשבונית 8, 18, 28 וכן הלאה, והוגדרה סדרה חדשה BN. שימו לב ש-AN היא כבר חשבונית. הוגדרה סדרה חדשה BN בצורה כזאת, צריך להוכיח שגם היא חשבונית. אז נגיד טעות נפוצה של תלמידים יהיה לחשב נגיד מי זה B1. B1 זה פשוט מציבים 1 במקום ה-N פה ופה. B1 זה A1 פחות 3 חלקי 5. A1 ידוע זה 8, זה יוצא 1. נכון, 8 פחות 3 זה 5, חלקי 5 1. B2 זה להציב פה במקום ה-N2. זה A2 פחות 3 חלקי 5, A2 זה לא בעיה, זה 20, זה 18, 18 פחות 3 זה 15, 15 חלקי 5 זה 3. B3 שווה ל-A3 פחות 3 חלקי 5, A3 זה 28, פחות 3 זה 25, ואז להגיד אוקיי, מפה לפה זה עלה ב-2, מפה לפה זה עלה ב-2, סדרה חשבונית. זה לא הוכחה. כן, אפילו לרשום, לא הוכחה. זה דוגמה וזה לא מתאים, אולי בהמשך זה משתנה. הדרך כן להוכיח זה להראות שאם אני עושה bn פחות bn מינוס 1 אני מקבל מספר בלי n'ים. אני אמור לקבל 2 לפי מה שאני רואה פה, בואו נקווה שזה מה שיצא. איך אני עושה את זה? אני מחליף את bn בדבר הזה. an מינוס 3 חלקי 5. bn מינוס 1, הפעם איך ישבנו את b2? הצבנו במקום n2. איך ישבנו את b3? הצבנו במקום n3. אז איך נדע מי זה bn מינוס 1? נציב במקום n מינוס 1, אז זה a n מינוס 1 פחות 3 חלקי 5. עכשיו אני אעשה מכנה משותף, זה לא בעיה כי לשניהם יש את אותו מכנה, אז זה a n מינוס 3 מינוס a n מינוס 1 פלוס 3, נכון? כי המינוס משפיע גם פה. אז אני מקבל a n פחות a n מינוס 1 חלקי 5. שימו לב ש-a n זה סדרה חשבונית, אז אם אני מחסיר שני איברים סמוכים אני אקבל את ה-D של הסדרה, וה-D של AN זה 10. כאן זה 10 חלקי 5 וזה 2. הנה יצא כל ה-N'ים הצטמצמו, יצא לי מספר קבוע, וזה בעצם הוכחה שהסדרה BN היא חשבונית. אותו דבר עם הנדסית, אנחנו צריכים להוכיח עוד פעם לא עם דוגמה, באופן כללי. איך באופן כללי? אני אראה ש AN חלקי זה שלפניו יוצא איזשהו מספר קבוע. Okay? אגב, המספר הקבוע הזה, אם לא הייתי ברור, הוא באמת גם במקרה של חשבונית הפרש הסדרה, ובמקרה של הנדסית מנת הסדרה. אז זה מאוד נוח בצורה הזאת גם להגיע להפרש ולמנה של הסדרה. הנה דוגמה, נתונה הסדרה הנדסית AN. שימו לב, AN היא כבר הנדסית, אבל הוגדרה סדרה חדשה באופן הבא: A1 ועוד A2 זה האיבר הראשון שלה, A3 ועוד A4 זה האיבר השני שלה, וכן הלאה. וצריך גם פה להוכיח שהסדרה החדשה היא הנדסית. אז מה תהיה טעות לעשות?
להניח להראות רק את בעצם על השלושה האיברים הראשונים. לא, אני צריך לעשות את זה באופן כללי. אני צריך להוכיח שנגיד האיבר במקום ה-any כלשהו כאן, אז נגיד an ועוד an ועוד אחד, נכון? זה איזשהו איבר כללי בסדרה, נכון? תמיד זה איבר והאינדקס הוא גדול, חלקי זה שלפניו. מי זה האיבר שלפני האיבר הזה? אז בואו ננסה להבין כאן מהחוקיות. נגיד שהסתכלנו על האיבר הזה, מי זה שלפניו? זה לפניו. ואני רואה שכאן האינדקס קטן ב-2. זאת אומרת, זה an-2. וכאן זה גם אינדקס שקטן ב-2. ולכן זה יהיה, מה קטן ב-2 מזה? an-1. כן, נכון? זה תמיד 1, 3, 5, זה תמיד יגדל ב-2. לכן האיבר שלפני, האינדקס שלו קטן ב-2 וגם פה קטן ב-2. בצורה כזאת. וזה אני צריך להוכיח שזה סדרה הנדסית, אני צריך להוכיח שזה יוצא עוד פעם מספר קבוע. אבל אני מזכיר לכם שה-AN'ים הם סדרה הנדסית, ולכן AN בעצמו הוא A1Q בחזקת N-1, לפי הנוסחה של סדרה הנדסית. אתם לא זוכרים, תחזרו על השיעור של סדרה הנדסית. ו-AN ועוד 1 זה A1Q בחזקת N. ו-AN-2 זה A1Q בחזקת N-3. ו-AN-1 זה A1Q בחזקת N-2. אני יכול להוציא למעלה גורם משותף A1Q עם החזקה הקטנה יותר, N-1. זה יוצא לי 1 ועוד Q. כן, כמו שאתם מכירים חוקי חזקות ומבינים שאם נפתח סוגריים נקבל חזרה את זה. ופה אני יכול להוציא עוד פעם את הגורם המשותף עם החזקה הקטנה ביותר N-3. וגם פה יישאר 1 ועוד Q. ואז ה-1 ועוד Q מצטמצם וה-A1 מצטמצם. ואז אני יכול לעשות חיסור חזקות N-1 מינוס N-3. זה יוצא Q, ה-N מצטמצם, מינוס 1 פלוס, זה יוצא Q בריבוע. Q היה כמובן המנה של הסדרה AN, וראיתי שעכשיו המנה של הסדרה החדשה היא Q בריבוע, זה מספר קבוע, זה לא תלוי ב-N, כל ה-N הם הצטמצמו, ולכן הוכחתי שזו סדרה הנדסית. בואו נסכם בתרגיל מבגרות 5 יחידות. בסדרה חשבונית יש 3 N איברים, סכום N האיברים האחרונים גדול פי 2 מסכום N האיברים הקודמים להם. הוכח שסכום N האיברים הראשונים הוא 0. אז שימו לב, סדרה עם 3 N איברים צריך להבין שהיא נראית ככה. A1, A2, A3, מתישהו מגיעים ל-AN, ואחריו יש את AN ועוד 1, אחריו יש את AN ועוד 2, עד שמגיעים ל-A2N, ואחריו יש את A2N ועוד 1, ו-A2N ועוד 2, עד שמגיעים ל-A3N. כאשר אלה N הראשונים, ואלה N האחרונים, וכמובן אלה N האמצעים. אז אומרים לי, סכום של N האיברים האחרונים, אז בואו נעשה. סכום זה סדרה חשבונית, אז גם אלה בעצמם הם סדרה חשבונית, אני יכול לחשב את הסכום שלהם על ידי זה שאני עושה את הראשון, ועוד האחרון, כפול מספר האיברים חלקי 2. זה גדול פי 2, אז אני אכפיל את הצד השני ב-2 מסכום N האיברים הקודמים להם. אז גם פה זה יהיה הראשון מביניהם AN ועוד 1 ועוד האחרון מביניהם כפול מספר האיברים חלקי 2. בוא נראה אם איכשהו אני אגיע למסקנה שסכום N האיברים הראשונים הוא 0 מכל הפישוט של המשוואה הזאת. אז השתיים הזה והשתיים הזה מצטמצם, וגם אפשר לצמצם את ה-N הזה עם ה-N הזה. אז בואו נראה מה יוצא. יכול להפריד את זה כמובן ל-A1'ים ו-D'ים, נכון? A2N ועוד 1 זה בעצם A1 ועוד 2N ועוד 1 פחות 1, זה 2N D, זה האיבר הזה. ו-A3N זה A1 ועוד 3N פחות 1D חלקי 2.
שווה, בוא נראה מה נשאר לי כאן. AN ועוד 1 זה A1 ועוד ND, ו-A2 זה A1 ועוד 2N פחות 1D. אוקיי. אני אחבר פה איברים, אני גם אפתח את הסוגריים וגם אכנס איברים, אז A1 ועוד A1 זה 2A1, 2ND ועוד ה-3ND מהפתיחת סוגריים כאן זה 5ND, ויש לי גם את המינוס D שנשאר מכאן, שווה, שימו לב, אני גם אכנס פה איברים, גם אפתח סוגריים וגם את ה-2 אני מעביר לכאן. אז A1 ועוד A1 זה 2A1, אבל כפול ה-2 מכאן זה 4A1. ND ועוד ה-2ND מכאן זה 3ND, אבל כפול ה-2 זה 6ND. יש לי מינוס D, אבל כפול ה-2 מינוס 2D. אוקיי, נעביר הכל האגף הזה, אז 4A1 פחות ה-2A1 זה 2A1, 6ND פחות 5ND זה ועוד ND, ומינוס D, מינוס 2D ועוד D זה מינוס D, זה יוצא שווה 0. יוצא לי בעצם ש-2A1 ועוד n מינוס 1d שווה 0. אומר לעצמי, אוקיי, עכשיו אני צריך להוכיח שסכום n האיברים הראשונים הוא 0. מה זה סכום n האיברים הראשונים? זה ממש הנוסחה, נכון? 2a1 ועוד n מינוס 1d כפול n חלקי 0, חלקי 2 כמובן. אבל כל הסוגריים, תראו, יצא לי שהם 0. 2a1 ועוד n מינוס 1d, כל זה זה 0. ולכן הכל שווה 0, בעצם הוכחנו. בואו נראה מה שואלים בסעיף ב', נתון גם שסכום האיברים החמישי והשביעי הוא 0, סכום כל איברי הסדרה הוא 726, מצא את הפרש הסדרה. אוקיי, סכום האיברים החמישי והשביעי, אז A5 ועוד A7 שווה 0, כלומר A1 ועוד 4D ועוד A1 ועוד 6D שווה 0, 2A1 שווה מינוס 10D, אז A1 שווה מינוס 5D, זה מה שאני מוציא מהנתון הזה, וסכום כל איברי הסדרה הוא 726, ובעצם S של 3N שווה 726, אז מה זה S של 3N? זה בעצם 2A1 ועוד 3N מינוס 1D, כפול 3N חלקי 2 שווה 726. סבבה. אני רוצה לפני שאני ממשיך לפשט את הנוסחה הזאת להיעזר גם בנתון שהיה לי כאן. אני תמיד זה עובד ככה שצריך להשתמש גם בדברים קודמים. פה 2A1 ועוד N מינוס 1D זה 0. נכון? אני גם יודע ש2A1 ועוד N מינוס 1D שווה 0. זה מסעיף א'. ואני יודע ש-A1 זה מינוס 5D, אז אני אציב. זה מינוס 10D, ועוד ND פחות D שווה 0. אז יוצא לי שמינוס 10D, אז ND שווה 11D. אני יכול להוריד את ה-D, הוא לא 0, ולכן N הוא 11. מעולה, ועכשיו אני אחזור לזה. אוקיי, אולי אקח אותו למקום אחר, שיהיה קצת יותר נוח. נזיז אותו לכאן, למען הסדר הטוב. עכשיו אני יכול להציב, נכון? במקום ה-A1 אני אציב מינוס 5D, ועוד. במקום ה-N אני יכול להציב 11. וה-D יישאר D. שוב, במקום ה-N 11 זה 33 חלקי 2 שווה 726, ולהתחיל לחשב. מינוס 10D, 32D כפול 33, בואו גם נכפיל ב-2 כאן, אז זה 1452. אני חלק עכשיו ב-33. כמה זה? אני מקווה שמתחלק, 1432 ו-33, כן, יופי, אז זה 44 שווה מינוס 10D ועוד 32D זה 22D, אז הנה D יוצא 2.
וזהו, אלה היו כל מיני נושאים מתקדמים יותר בנושא של סדרות. זה לא הסוף של הנושא, יש עוד כמה סרטונים, אבל קודם כל תתחזקו בכל הנושאים האלה לפני שאתם עוברים הלאה, כדי שבאמת כשהם יופיעו בנושאים הבאים יהיה לכם יותר קל.